טוב, תקשיבו טוב, כל מי שחיכה שאני אשתגע, עכשיו השתגעתי סופית, באמת. כל המזרונים הזוגיים האלה לבתי מלון ב-349 שקל. כל הדגמים של האייסליפ, 349 שקל. 349, כל המלאי, 349, 349, 349. כל המלאי, שימו לב, המנח, קינקויל, פולירון, דוקטור גב, כל הגדלים, הכל ב-50% הנחה. המנח, 50% הנחה, בלי קפיצים עם שכבת לטקס. אמריקן אורטולקס, 1190 שקל, בלי קפיצים, צד ויסקו, צד לטקס. כל מזרוני המנח ב-50% הנחה. שימו לב, 50% הנחה. נמאס לי מהכל. קינג רויאל, ב-1190 שקל, צד ויסקו, צד לטקס. מזרון אנגלנדר מבית דוקטור גב, ב-50% הנחה. קינג קויל, יערות הכרמל, 50% הנחה, קינג קויל בראשית, 50% הנחה. בואו תקנו מהר את כל המזרונים, לפני שיקחו אותם אנשים אחרים במקומכם. מהיום עד החמישי לחמישי, מוצאי שבת, אפשר לבוא עם כל רכב, לא צריך הובלה. שמים על הגג, קושרים, נוסעים, יאללה ביי.